כעת נפתור את שאלה 11 בנושא יחס ישר ויחס הפוך. בואו נקרא את השאלה. בכל אחת מהטבלאות שלפניכם, מדובר על הטבלאות הללו, קיים יחס ישר בין המשתנים x ו-y. אומרים לנו שקיים יחס ישר שכזה. כעת תשלימו את הערכים החסרים בטבלה. אנחנו נעשה את זה רק עבור טבלה מספר A. טבלה A. העתקתי את הערכים של טבלה A לטבלה הזו. ומה שכדאי לראות, את השורות שסימנתי בצבע צהוב, כאן יש לנו הרבה נתונים. אנחנו רואים ש-x קפץ פי 4, ועל פי יחס ישר, גם ה-y קפץ פי 4. כלומר, איזה y יהיה? למה יהיה שווה ה-y שכאן? שאם נכפול אותו ב-4, הוא יהיה שווה ל-16. כמובן, זהו y שווה 4. 4 כפול 4 זה 16, וגם פה 2 כפול 4 זה 8. לכן כבר יש לנו, מילינו תא אחד. בואו נלך לתא הזה. מהו ה-x שצריך להיות כאן? במקרה הזה צריכים להסתכל על שתי השורות הללו. אנחנו יודעים את היחס בין ה-y, 3 ל-4, ואותו יחס הוא בין ה-x'ים. x שאנחנו לא יודעים מהו, חלקי 2 זה שוויון בין יחסים, כלומר פרופורציה. לכן אנחנו יכולים לגלות מהו ה-x הזה. בואו נראה איך עושים את זה. ה-x הזה שאנחנו לא יודעים, חלקי 2 שווה ל-3 חלקי 4, כי יש לנו שוויון ביחסים. מפה, מתוך זה אני ממשיכה, x שווה ל-3 כפול 2 חלקי 4. כפל באלכסון חלקי 4. ואז זה 6 חלקי 4, ואם נצמצם את זה נקבל 3 חלקי 2. כלומר, ה-x שפה הוא 3 חלקי 2. מצאנו אותו, 3 חלקי 2 זה 1.5. אוקיי, נשאר לנו למצוא את ה-x הזה. גם פה באותה שיטה אנחנו יודעים שיש כאן שוויון ביחסים בין שתי השורות האלה. והגעתי למספר 23 בצורה הבאה. x חלקי 8 שווה ל-46 חלקי 16. ואז אנחנו עושים מכפלה באלכסון ומקבלים את התוצאה ש-x שווה ל-46 כפול 8 חלקי 16. כלומר, 46 חלקי 2, צמצמתי את ה-8 וה-16, כלומר יצא 23. אז ביצענו את החלק הראשון של סעיף 1, להשלים את הערכים החסרים בטבלה. שלב הבא, לכתוב ביטוי לפונקציה המתאימה. ובכן, אנחנו יודעים שפונקציה של קו ישר זה y שווה ax. מכאן אנחנו יכולים לקחת כל שורה ולמצוא את הקשר בין ה-y ל-x. או לחילופין, a שווה בעצם ל-y חלקי x. ניקח כל שורה ונמצא למה שווה ה-a. לדוגמה, השורה הזאת. a שווה ל-y 16 חלקי 8, שהוא שווה ל-2. מכאן, בקלות מוצאים את הפונקציה. y שווה ל-2x. עכשיו, לסרטט את הגרף אני לא אסרטט עכשיו, כי זה כבר פשוט, כי יש לנו ערכים בטבלה, ומתוך זה אפשר, כמו שראינו קודם, לסרטט נקודות ולהעביר ביניהם קו ישר, או בגיאוגרפיה ישר לכתוב את הפונקציה, ש-f של x שווה ל-2x, ומיד יוצאת לנו הפונקציה. תודה רבה.